לכן אם אדם חלם חלום לא טוב בליל שבת, קם בבוקר וטיפה עם רוחו, רואה שהשיניים שלו נפלו, רואה כל מיני חלומות שהגמרא אומרת שזה יום הכיפורים, אומר יום הכיפורים, נעלם, יום הכיפורים. זה חלום שצריך לצורך אדם לחזור בתשובה. וטיפה עם רוחו, הוא לא רגוע. אפילו בשבת, יצום, לא יאכל כל השבת, יום ראשון יתענה עוד הפעם. הוא יאכל מוצא שבת, יאכל טוב, ביום ראשון יתענה תענית משהו יתענה בשבת. רק הוא טיפה עם רוחו, רק הוא מתרגש, לא כל החלום רע שאדם רואה. גם אם קם, יסיח דעתו מזה. אם יסיח דעתו מזה, עושים עטבת חלום, לפני שלושה מאוהביו. לא ייקח אלו שמקנים בו. יש אנשים שיש להם קינה נורא והיום, רקב עצמות קינה. לא ייקח אותם, לא יתאימו את החלום באמת. תוך תוכם יש להתקיים החלום. ייקח שלושה מאוהביו, שהם עשו לו עטבת חלום, אפילו בשבת. מותר לעשות עטבת חלום בשבת. זה לא כמו מעשה בדין, שושבים שלושה עם ישראל, אסור לדון בשבת. משנה בצה למדע מעודבית, לא דנים בשבת, גזרה שם יכתוב. פה מה יכתוב? זה עטבת חלום יכתוב? אין את הגזרה הזו, לכן מותר להטיף חלום בשבת. טוב, מה רואים מכאן? שעונג שבת, אתה יכול לבטל אותו, אפילו שהוא דאורייתא לפי רוב הראשונים. אם יש לך עונג, בצורה הפוכה. אתה מתענג עכשיו, בתענית. זה נותן לך מרגוע. חלמת חלום לא טוב, אתה מתענה, זה מרגיע.